שלום. למה שלמה המלך, שהיה ענק שבענקים, כתב ספר קהלת וכתב שהכל הבל וכי כל מה שהוא עשה, בניין בית המקדש, בניין האומה, על פי תורתה, זה הבל, זה ספר מייאש מאוד. ולכאורה, תמוה שהוא בתנ"ך, שיש בו מלוא גבורה ותקווה. כלומר, יש אנשים אופטימיים, רואים את הטוב, יש אנשים פסימיים, רואים את הרע. ומה האמת? גם וגם. ברוך השם, יש הרבה טוב בעולם, יש גם הרבה רע, הרבה הבל. מה, אתה פסימי? לא. אני אופטימי ריאליסטי. העולם שלנו הוא לא כמו הישיבה פה. הוא עולם מאוד קשה. בעולם כולו ודאי. וגם במדינת ישראל לא הכל הולך על מי מנוחות. יש הרבה מאוד דברים קשים. אסור לקטרג על עם ישראל. נכון? אבל אם אתה תתעלם מזה, שיש דברים קשים, יש אבנים, דברים שלא שווים כלום, לא תוכל לתקן. כמו שאדם שעושה תשובה, התשובה מתחילה בוידוי. אשמנו, בגדנו, גזלנו. אם אני לא מסכים שאשמנו, בגדנו, גזלנו, אין לי מה לעשות תשובה. אם אתה אומר שהכל טוב, כמו שאמר הפילוסוף לייבניץ, הכל הכי טוב בכל העולמות האפשריים, והפילוסוף וולטר עושה ממנו צחוק, שהגיבור שלו, כל צרה שיש לו, אומר זה טוב, זה טוב, זה טוב. לא נכון. זה לא טוב. יכול להיות, בוודאי, שמהטוב יצא רע. אבל אם הכל טוב, למה אתה הולך לרופא? אם הכל טוב שאתה רעב, למה אתה אוכל? אם הכל טוב שיש אויבים, למה ללכת לצבא? אם הכל טוב שאתה לא יודע כלום, אז למה אתה לא לומד תורה? אז אתה לא יכול לומר, הכל טוב והכי טוב שבעולמות האפשריים. אבל כתוב בתורה, ואלוקים כי טוב, כי טוב, כי טוב, כי טוב. זה נכון. אבל זה בשורש, בשורש הכל טוב. אבל כשזה מתגלה בפועל, זה לא הכל טוב. אותו זה טוב. כן, אבל בינתיים נהרגים כל שנה 300 אנשים. פעם זה היה 700, המשטרה השקיעה מאמצים, ונפצעים עשרות אלפים. נפצעים קשה. כשהכוונה לא מסתדר עם פרוטזה. אז האוטו הוא טוב, אבל השימוש לא טוב. השכל הוא טוב, השימוש לא טוב. הכסף הוא טוב, השימוש לא טוב. ולכן צריך להיות ריאליסטי, ולראות שעולמנו הוא מלא הבל.
ריק, פספוס. אבל לאט לאט הוא מתרומם. כמה זה לאט לאט? אנחנו לא יודעים. אלא בהחלט העולם הרבה יותר טוב ממה שהיה בזמן המבול ודור הפלגה. האדם הוא הרבה יותר עדין נפש. לא כולם. באופן כללי. יש זיכור פנימי. אבל תראה, יש שואה. נכון, אנחנו יודעים. אבל לא כל העמים הם עושים שואה, ולא כל הזמן יש שואה. העלייה היא לא עלייה רציפה. עליות, ירידות, עליות, ירידות, אבל סך הכל. העולם מתקדם. ריבונו של עולם ברא את העולם נמוך. עליון בכוח, נמוך בפועל. ויכניס בו כוחות, ומכניס בו כוחות כל רגע ורגע שיתעלה. אבל קודם צריך להכיר שהכל הבל. אחרת לא תתקן. אם אתה חושב שהכסף זה החיים, אז לא תתאמץ. אנחנו מסכימים שצריך כסף. אנחנו מסכימים שעקב הקורונה יהיו הרבה עניים. מה זה יהיו? יש כבר הרבה עניים. אנחנו יודעים. יחד עם זה, אני חשוב כמת. יחד עם זה, הכסף הוא לא חשוב. ההנאות הן לא חשובות. אתה צריך להבין שהדברים האלה הם הבל וריק. אחרת לא תתקדם לעולם. כבואר בספר מסילת ישרים, פרק א', אם העולם הזה זה בשביל כל הדברים האלה, אז העולם לא נברא טוב. אז בשביל מה הוא צריך לנשמה עליונה? ושם גם הוא מתאר את התלאות שעוברות על האדם. ובספר הישר, העולם הזה הוא גי תלאות. לא רחוב הגי הזה, גי תלאות. אז אתה צריך להכיר בזה. אבל בסוף, לכן, הוא סוקר את הדברים השונים שאנשים מתלהבים מהם. כסף, וכבוד, והנאות, ושלטון, וכן הלאה. הוא מוכיח שזה הבל. אז מה לא הבל? קודם בהתחלה. אין יתרון לאדם תחת השמש. ודאי, תחת השמש. ודאי, למה? לא. מעל השמש לא יש לו יתרון. כלומר, הדברים הארציים לא שם הפתרון, אלא הדברים השניים. בסיום ספר קהלת, סוף דבר הכל נשמע את האלוקים, ירא ואת מצוותיו שמור, כי זה כל האדם. אומרים חז"ל, פותח בדברי תורה מעל השמש, מסיים בדברי תורה את האלוקים ירא. אז גם האמצע זה דברי תורה. לפעמים יש דברי תורה מנוסחים בצורה שלילית. כמו אצל המתמטיקאים. הוכחה דרך השלילה. נכון, הוא עשה דברים גדולים. הוא בנה בית המקדש. אבל נחרב בית המקדש. לא היינו מוכנים. והוא לא ידע? ידע. גם דוד ידע. מי כתב על נהרות בבל? דוד. שם הוא מזכיר לו רק את בבל, אלא אדום, שזה הגלות השנייה. מדי הוא ידע. גם משה רבנו ידע. כותב שיהיה גלות.
והוא בנה את האומה על פי תורתה. הוא בנה על פי תורתה, אבל האומה לא נבנתה. שפיכות דמים, עבודה זרה, גילוי עריות. והוא לא ידע כל זה? מדי שהוא ידע. הוא אומר, ואיך אתה יודע שהמלך הבא בתור יהיה בסדר? זה באמת מתסכל, הוא אומר בספר קהלת. אדם עושה דברים גדולים, בא הממשיך שלו, הורס את הכל. נכון? רחבן, קטסטרופה. והנכד, אביה, המילה קטסטרופה לא מספיקה. אז אם הכל ייהרס, למה לבנות? בונים, נהרס, בונים, נהרס. העולם. האדם, הוא עוד לא מלך. השנה נרצחו נשים על ידי בעליהם 19, כי נמצאת בבית ומתה חולה בעיר הבירה פריז. נשים עשו הפגנה לא חוקית, פיזרו אותם, אבל עד אז הספיקו לומר, מה אתם מתרגשים מהקורונה? למה אתם לא מתרגשים מזה שכל 20, כל 7 דקות אישה נאנסת, וכל 25 דקות אישה נרצחת? למה זה לא מפריע לכם לישון? נכון? אין הכי נמי. זה עולם קשה. לא שומעים את כבוד הרב. האדם יש לו נפש אלוקית, יש לו נפש בהמית. הוא צריך להיות מודע, אז הוא יתגבר. אבל אם אומר הכל טוב, השיקור, העולם נראה לו כמישור, הכל בסדר, הכל בסדר. הכל בסדר, גברת המרכיזה. שיר כזה. לפני מלחמת עולם הראשונה, שהרבה אנשים חשו שמלחמה מתרקמת, מלחמה נוראה מלחמת עולם הראשונה, נהרגו 20 מיליון, 15 מיליון, לעומת מלחמת עולם השנייה, היא רבע. והזהירו, וכולם אמרו, בסדר, בסדר. אז מישהו, לא יודע מי, כתב שיר. המרכיזה נסע לחופש, והיא מטלפנת לאחראי על האחוזה שלה. איך הכל? הכל בסדר, גברת המרכיזה. הכל בסדר. רק שהסוסה של המרכיזה מתה. אבל מחוץ לזה, באמת, הכל בסדר. מה? התוסה שלי היקרה מתה. ספר לי איך זה קרה. פשוט מאוד. כל האורבות עלו באש. וגם הייתה שם התוסה של המרכיזה. אז גם היא נספתה בלהבות. אבל מחוץ לזה, הכל בסדר, גברת המרכיזה. מה? האורבות שלי עלו באש? איך זה קרה? פשוט מאוד. השריפה שאחזה בארמון וקילתה את כל הארמון, גם התפשטה לאורבות, ותוך כדי זה מתה הסוסה. אבל מחוץ לזה, הכל בסדר, גברת המרכיזה. מה? הארמון שלי עלה באש כולו? ספר לי איך זה קרה. המרכיז חזר, וכשנודע לו, שהוא איבד את כל הונו, הוא תלה את עצמו למנורה, התאבד, אבל המנורה נפלה עם הנרות, וכך נשרף כל הארמון, ועקב זה גם כל האורווה,
וגם הסוסה. אבל מחוץ לזה, הכל בסדר, גברת המרכיזה, הכל בסדר. שיר כזה צרפתי. נכון. לא צריך להיות נאיבי. אני לא צריך לומר חשדן. כל מי שאני רואה פה מתחיל לחשוד. פעם למד טוב, הוא למד פה כל יום, שעה, שעתיים, כל כמה ימים. אחד עורך דין. הוא אמר לי, התלמידים פה בישיבה, הם ישרים. אמרתי לך, אתה יודע. הם משאירים את הארנק שלהם על השולחן. מי שלא ישר, הוא חושד שיגנבו לו. אם הוא לא משאיר אותו, לא עולה על הדעת שלו. שיש גנבים, אז הם ישרים. טוב, תודה רבה. אישור של עורך הדין. אם כן, יראת השם זה לא הבל. אז אם יראת השם זה לא הבל, אלא הכל הבל, אז למה אני צריך את הכל? זרוק הכל לפח, ורק יראת השם. לא. על ידי יראת השם, כל הדברים שהם הבל, הופכים ללא הבל. הכסף הוא לא הבל על ידי יראת השם. השלטון, הכוח, הנישואין, הכל מקבל ערך בגלל יראת השם. זו הוכחה דרך השלילה. במקום שנסביר לך למה צריך יראת השם ומצוותיו שמור, נסביר לך מה קורה בלי זה. אז אתה תראה. זה לא מייאש. הוא מעשה בבחור אחד שהיה במצב נורא קשה, לא זוכר מה קרה. גירושים, מוות, במשבר נורא. בטעות הקשיב לשיעורים שלי על ספר קהלת במכון מאיר לפני, לא יודע, 30 שנה. מצא חן בעיניו, ערך אותם, ערך יפה, ויצא ספר, פירוש על קהלת, שיעורים שנתתי. הוא אמר, ספר קהלת הציל אותי. עכשיו הוא תלמיד חכם, נותן שיעורים וכו'. לא הרס אותו, הציל אותו. לימד אותו איך להתמודד, איך לראות הכל בפרופורציה נכונה, אבל לדעת, שלמה המלך כתב עוד ספרים, הוא כתב ספר שיר השירים, שזה דבקות אלוקית עצומה, אי אפשר לתאר. הוא כתב ספר משלי, שזה ספר מוסר, זה ספר מוסר מספר אחד, ספר משלי. זה משלים. מתוך התגברות על ספר קהלת, אני מגיע לספר, על ידי ספר משלי, מתוך כך מגיעים לאהבת השם, דביקות אלוקית וכו'. כן. איך יכול להיות שפורסם על ידי מכון סטטיסטי מהימן שמספר הפגיעות המיניות בילדים בתוך המשפחה פי 1.6 במגזר הדתי מאשר במגזר מאשר אצל חילונים ואצל החרדים פי 2.2? האם זה קשור לחוסר הבריאות המינית הנובעת במהרחקות בין המינים? כלומר, זו טענה ידועה. כיוון שאתה לא יכול להסתובב עם בנות, אז אתה לא נורמלי, ואז אתה פוגע בילדים שלך. מה זה קשור? אבל אז אתה נשוי. זה שטויות, הדברים האלה. אבל באמת, למה המספרים האלה? באמת.
פעם שאל אותי מנהל התלמוד תורה, שבה אישה מהמרכז הסיוע לנשים דתיות, נתנה הרצאה ואמרה את זה. איך זה יכול להיות? אז בשביל מה אנחנו לומדים תורה? אמרתי, מה אתה רוצה ממני? למה לא שאלת אותה? שאלתי אותה, אז מה ענתה? אצל הדתיים, לשון הרע, לשון הרע. מישהו פוגע בילדים, לא, אסור לדבר, אסור לספר. אז הם ממשיכים. מה נעשה? ואצל החילונים יורים מיד, אינסטינקטיבית מהמותן, אז זה נעצר. אצל החרדים עוד יותר. מסתירים ומשתיקים, וזה לשון הרע, וזה בנדה וכו' וכו'. פעם התקשרה אליי בחורה. כן, אני מתחתנת. מזל טוב. ורוצים ההורים להזמין, שיזמין את דודי. כן, מה הבעיה? הוא התעלל בי במובן הזה 6 שנים. אני לא רוצה לראות אותו בחתונה. אז תגידי להורים. לא. הוא תלמיד חכם נכבד. איך אפשר לא להזמין אותו? אמרתי, תזמיני אותו. וגם יזמין אותו לומר ברכה. וכשהוא יעמוד לומר ברכה, החתן יגיד, ציבור יקר, אסביר לכם מי זה הבן אדם הזה. הוא עשה זה וזה וזה. ואז החתן יפיל אותו ויבעט לו בראש. ומה שלא מזמינים אותו, הוא יצא בזול. אז מסתירים. כמה מקרים אני יודע. הורים אמרו לי, תראה בן אדם הזה, כולו מחמדים חיכו, ממתקים בזה וזה וזה. עשה את זה לילדה שלנו. תדווחו למשטרה. לא, לא, הוא אמר, הוא לא יעשה יותר. תדווחו למשטרה. לא, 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 לא. אחרי 10 שנים באו אליי, הוא המשיך 10 שנים. זה לא הולך ככה. אגב, בארצות הברית, מי שנאסר על זה, ויוצא מבית הסוהר, על הבית שמים שלט. פה גר פדופיל. אבל זה מסכן. לא, הוא לא מסכן. אלה שהוא פגע בהם, עלו לפגוע בהם, הם מסכנים. אז מה עושים הפדופילים היהודים? עולים לארץ. כי פה אין שלט. לא, היא באמת. ציונות. באמת. אז אצלנו לא מדווחים. אז ממשיך. אני יכול לספר לכם סיפורים כאלה ימים שלמים. אבל בכל זאת זה לא, לא, לא כל עולם הוא כזה. אפילו בספר שלי סיפורי ילדות. יעל. יש 6 פרקים על זה. בהתחלה לא רצו להדפיס אותם, באהבה ואמונה, אמרו, אצלנו זה לא קורה. אז זה קטע. אז שאלו אותי מנהל תלמוד תורה. טוב, אני מבין למה יש יותר, לשון הרע. אבל למה יש בכלל? אחרי בשביל מה לומדים תורה? אמרתי, מה אתה רוצה ממני? אני אשאל את הבת שלי. כי היא עבדה במרכז סיוע לנשים דתיות, להכשיר למוגנות ילדים וילדות, גן ילדים. כי גם בילדים בגיל הגן זה קורה. כמובן שם לא נותנים הרצאה. באולפנות באים, בנשים נותנות הרצאה, אחרי כל הרצאה באו עוד בנות, אומרות, לי זה קרה, לי זה קרה, לי זה קרה. בגן לא נחזור, הצגה. אחת מחופשת לילדה, אחת מחופשת למי שמטרין, בסדר. טלפנתי, אמרתי לה, תגידי, איך אנשים לומדים תורה, ואחר כך עושים דברים כאלה לילדים שלהם? היא צועקת עליי בטלפון, מה אתה מתעמם? אתה לא מבין? מי שדפוק הוא דפוק. גם אם ילמד תורה הוא נשאר דפוק, אם הוא לא תופס את עצמו בידיים. שמעת מה שהיא אמרה? הייתה מעוצבנת. אז יש אדם, הוא דפוק. הוא צריך לתפוס את עצמו. אחרת הוא יישאר כזה.
אז ענינו לשתי השאלות. למה אצלנו יש יותר? שמירת הלשון. ודאי שצריך שמירת הלשון. כתוב בכמה ספרים. על מה שצריך שמירת הלשון לא שומרים, ועל מה שחכמים אמרו כן לספר, שותקים. אמרו לספר על שותפות. אל תעשה שותפות איתו. הוא גנב. לא, לשון אחר. אל תתחתני עם הבן אדם הזה. הוא לא בסדר. לשון הרע. לא, זה לא לשון הרע. זה לשון הטוב. עשרות, עשרות, עשרות פעמים אמרתי לבחורות, אל תתחתני עם הבן אדם הזה. אני מכיר אותו. הוא אדם רע. הוא נחמד, ודאי נחמד. פרצוף, בייבי פייס. אז יש דברים שחייבים לספר. לא, שונה. ומה שלא חייבים לספר, בלה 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 בלה. מהבוקר עד הערב. וגם ענינו לשאלה השנייה. זה לא מספיק ללמוד תורה. צריך גם לקיים, יש שיטה כזאת. צריך לתקן את עצמו. התורה היא בשביל זה, אם אדם הוא רוצה. ולסיום, שני סיפורים. על התורה וזה, שסיפר רבנו הרב ציודה. עכשיו יש שמחה לרבנות, להתקבל רב. פעם לא היה ככה. אדם למד, למד, למד בישיבה. אמרו לו, כבודו רוצה להיות רב אצלנו. כן, הוא בדרך. נכנס אצל איזה גאון, ונתן לו שמחה. טוב, אז יש כזה תלמיד מבריג, חשוב, תלמיד חכם חשוב. אברך חשוב, קוראים לזה, אברך חשוב. דיברו פרנסי הקהילה, הזמינו אותו. טוב, הוא בא, בדרך נכנס אצל איזה גאון. כן, מה זה אומר? אני הולך לשם, בחרו, יקרה ברוב, הצלחה, הצלחה. דווקא עכשיו, אמר הגאון, למדתי את הגמרא הזאת, חידוש כזה, והשני היה גם חידוש. דיברו, התענגו בדברי תורה, אבל לא נתנו שמחה. אמר השני, כן, שאני הולך לשם להיות רב, אז אני צריך שמחה, או, כן, ודאי, להיות רב, מצווה גדולה, הנה, כבודו אמר לי, חידוש כזה, אומר, באתי לרב לקבל שמחה. מה, רב חושב שלא מגיע לי שמחה? או, ודאי, כבודו יודע הרבה תורה, הנה, אמר חידוש כזה, טוב, הוא ראה שזה לא הולך, צריך לשתפוס את השור בקרניים, אמר, כבודו לא רוצה לתת לי שמחה. טוב, הרב אמר שהוא נדחק אל הקיר. אמר, הנה, על השולחן הזה יש שולחן ארוך. אני יכול לתת לו שמחה? מה זה שרתי? השולחן ארוך צריך שמחה מכבודו? לא שאלתי אם הוא צריך. האם אני יכול לתת שמחה לספר הזה? זה ספר, זה לא בן אדם. או, זה ספר, זה לא בן אדם. זאת אומרת, הגאון הזה הרגיש שזה ספר ולא בן אדם. הוא מעשה בעיירה שהיו שני תלמידי חכמים. אחד רב של היישוב, אחד לא. חברים, אשתו חברה של אשתו, ילדים חברים, אחד חברים. יום אחד אמר לו תלמיד חכם לרב, הבן שלי למד פה בישיבה, אני רוצה שילך לישיבה יותר גדולה. אפשר לכתוב לי בבקשה המלצה. לא. למה? לא. אבל למה? אל תלחץ. לא. לחץ, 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 לחץ. אמר, אני מכיר את הבן שלך. הוא מושחת. הרי הוא בא אצלנו. ואני בא אצלכם. הוא מושחת. הוא לא יכול ללכת ללמוד שם. קודם שלא יהיה מושחת. אני מוכן. כל יום לשבת איתו ולעזור לו. לא, אתה כן תיתן. לא, איזה יסית את כל הכפר נגד הרב. כל הכפר אמר לרב, או שאתה נותן לו המלצה, או שאתה אף מפה, מהרבנות. אמר הרב, אני אף מהרבנות. אבל ידי לא תהיה בזה, שאדם מושחת, ילבש אצטלה של תלמיד חכם. פעם היה פה תלמיד בישיבה. אישה מטלפנת. איך אתם מחזיקים בישיבה תלמיד שמרביץ לאשתו?
איך אני יכול לדעת שהוא מרביץ אשתו, הוא לא מרביץ פה? איך את יודעת שהוא מרביץ? אנחנו שכנים. אנחנו שומעים את המכות ואת הבכי שלה. איך אני יכול לדעת? טוב, איך אני יכול לדעת שזה אמת מה שהיא אומרת? למחרת דיברתי עם התלמיד הזה. אמרתי לו, מה שומך? כן, איך אתה לומד גמרא? כן, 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 כן. ואיך בבית? כשאמרתי לו את זה, נתקרקמו פניו, ענה בטון יבש. בסדר? קם ועזב את הישיבה. כנראה, הוא הבין שמישהו סיפר. כך כך, יום אחד פגשתי אותו, השתפר מאוד. היה לו גלימה ארוכה שחורה, כובע שחור, חולצה לבנה, לא הייתי ברצירו, תראו, איך אתם נראים, וזה, סתם, סתם. הוא התקדם, עזב את הישיבה, לבוש כמו תלמיד חכם, רציני, לא גיבל, נכון, נכון. גם זה קורה. אז הרב הזה, לא תיידו בזה שהוא ילבש הצטלה של תלמיד חכם. גם אני, ידי לא הייתה בזה. הוא לבש מרזונו. אבל זה, בישיבות שלנו, בכל זאת, זה מאוד נדיר, אבל גם תלמידים שלומדים בישיבות, יש להם יצר הרע. לא, לא, לא בישיבה הזאת, לא, זה ישיבות אחרות. פה בגלל הר הבית וכל, אין יצר הרע, כידוע. חוץ משפעם שני כהנים רצו על הכבש, כי כל אחד רצה להיות, לעשות, אז אחד לקח סכין והרג את השני. אז מיד באו לראות אם הוא כבר מת או לא, אחרי זה מתאמה. שם. טוב, אז לא להתייאש, לאט לאט אנחנו מתקדמים.